סליחה. אז יהיה לנו שוב מתחילת פרק ג'. בסדר? ויגידו לאמן, לראות יעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן, כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חימה. ויבז בעיניו לשלוח יד מרדכי לבדו, כי יגידו לו את המרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור, הוא הגורל לפני המן, מיום ליום ומחודש לחודש 12 או חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד, מפוזר ופורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, ייכתב לאבדם. ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויסר המלך את הבתו מעל ידו, והתנה להמן בנמדת האגגית צורר היהודים. ויום המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב-13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן אל חשדר פני המלך ולפחות אשר מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו, בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד הרצים מכל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב-13 לחודש 12, וחודש אדר ושללם לבוז. פתשגן הכתב לינת עמדת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והאמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. אז זה סיפור גדולתו של אמן. כמובן, העניין עם מרדכי שלא קורע ולא משתחווה לו, ואז הגזרה של אמן בעקבות זה על כל היהודים. אנחנו צריך להבין פה כמה דברים. אנחנו צריך להבין פה למה מרדכי לא קורע ולא משתחווה. תגידו, מה פתאום? אבל אמן הוא שר חשוב, כן? קריאה והשתחוויה לאמן לכאורה לא אמורה לסמל איזושהי עבודה זרה או משהו בעייתי. אנחנו יודעים שיעקב משתחווה לעשיו, האחים משתחווים למלכים, נכון? או לשרים חשובים. לא כאיזושהי אמירה חלילה כעבודה זרה, אלא כמחווה של כבוד כלפי אדם רם מעלה. מה ההתעקשות הזאת של מרדכי, תוך כדי זה שהוא מסכן את כל עם ישראל? לא להשתחוות לאמן. צריך להבין את זה. כמובן, כדי להבין את זה, אנחנו צריך להבין למה המלך מצווה להשתחוות לאמן, שכנראה זאת הסיבה שמרדכי רואה בזה בעיה חמורה מאוד להשתחוות לאמן, רואה בזה איסור. גם כמובן את הגזרה של אמן, צריך להבין למה הוא הולך בעקבות ה... בעיה הזאת עם מרדכי להשמיד את כל עם ישראל, וגם את התהליך של הפלת הפור. לכאורה, איזושהי שטות של אמן, לא יודע, איזשהו משחק או משהו כזה, אבל אנחנו יודעים שיש איזו חשיבות גדולה, אנחנו קוראים לחג הזה פורים על שם הפור. זאת אומרת, של הפור הזה יש משמעות, אנחנו בפיוט של אשר עיני אומרים, כי פור המן נהפך לפורנו. זאת אומרת, יש פה משהו מיוחד בפור הזה, ואנחנו צריך להבין מהו. וגם, עוד דבר שאני רוצה להבין זה, מה העמדה של אחשוורוש כלפי הסיפור הזה? כן, הוא נותן לאמן יד חופשית, אור ירוק. הוא תומך בזה, לא אכפת לו, זה לא מעניין אותו, מה בדיוק העמדה שלו בסיפור הזה? אז קודם כל נתחיל עם אחר הדברים האלה בתחילת הפרק. הפרק מתחיל שוב, כמו הפרק הקודם, במילים אחר הדברים האלה. ויש כאן כמה הסברים לדבר הזה. הסבר אחד שראיתי, אם אני לא טועה, אבן עזרא כותב אותו, לא הבאתי אותו כאן. כן, אני חושב שאבן עזרא... לא אבן עזרא, סליחה. ראיתי את זה במפרשים אחרים, לא זוכר איפה. קושרים את זה לסיפור של בגתן ותרש.
נכון? אז הדבר האחרון שקראנו עליו, היה בימים מהם מרדכי יושב בשבת שער המלך, קצה בקטן ותרש, היה ניסיון התנגשות באחשוורוש, שקשל בגלל שמרדכי סיפר עליו לפני שהוא יצא לפועל, ואחר הדברים האלה גדל המלך אחשוורוש את המן. למה? יש לנו כאן אולי איזשהו קשר, גם רב מידן קצת מדבר על זה, רב מידן, בחח בספר שלו. אחשוורוש יכול להיות, ואפשר לראות כאילו מהמשך המגילה, שאחשוורוש מאוד פרנואיד, כן? הרב מידן אומר שאחשוורוש קצת ירד לבונקר פה. ירד לבונקר, הוא מפחד. חלק מזה אולי בעקבות ניסיון ההתנגשות הזה. יש פה הבדל, בחס מציין, בין הפרק הראשון בשנת שלוש למלכו, שהוא עושה משתה לכל שרה ועבדה ולכל העם הנמצאים בשושן, משתה פתוח בחצר גינת ביתן המלך, לעומת אסתר שרוצה להיכנס אליו, שכל עבדי המלך, אשר בכל מיניות המלך יודעים, אשר גוליש אישה אשר יבוא אל המלך, אשר לא יקר אחד דתו להמית. למה? תרצה בהבטחה, נכון? מה פתאום מישהו נכנס לחצר הפנימית של המלך, זה מסוכן למלך. זה הורגים אותו במקום, מנטרלים אותו מיד, כן? אין שאלה בכלל. איך זה השתנה ככה ממצב של חצר גינת ביתן המלך פתוחה לכל העם, למצב כזה שאף אחד לא יכול להיכנס? כנראה שיש פה איזשהו שינוי במעמד של אחשוורוש, וחשש מאוד גדול שלו מזה שהעם, שיש מבקשים, יש כאלה שמבקשי רעתו. אנחנו מדברים בכל זאת על איזה 10 שנים בין האירועים, 9 שנים, כן, זה היה בשנת 3 למלכו, זה כבר בשנת 12 למלכו. אבל מה גורם לשינוי הזה? אז אם אתם זוכרים, הבאתי שהרב מידן הסביר שהמשתה הגדול של אותם 180 יום לכל שרה ועבדיו היה איזשהו כנס הכנה למלחמה. מלחמה של אחשוורוש, אחשיירש, סרסס, ביוון, אחרי שהוא הייתה לו אימפריה ששלטה על כל העולם כמעט, רק את יוון הוא לא הצליח לכבוש ויצא לקרב גדול, עם מאות אלפי כלי שיט, מיליוני חיילים, והקרב הזה הוא מכין אותו, לפי התיארוך של ההיסטוריונים זה די מתאים, הוא כנראה מכין אותו באותו משתה גדול, שהוא בעצם כינוס לראשי הצבא, לאסטרטגיים וכולי, כדי להכין את הקרב הזה. בקרב הזה הוא נחל מפלה מאוד גדולה. ואחרי המפלה הזאת, שאחשוורוש מוביל את האימפריה לתוך כישלון כזה גדול, מה אחשוורוש עושה? נמצא לו בארמון, עסוק במנגנון של נשים שבאות אליו כל לילה, בזה הממשל שלו עסוק. אפשר להבין שזה יכול ליצור מרמור בעם, בתושבים, ומה זה המלך הזה, כן? נכשל במלחמה, גרם לנו לאבדות גדולות, וכל מה שהוא עסוק זה בחיי הלילה שלו, בלוקח את הבנות שלנו בשביל זה. אז אפשר להבין שיהיו כאלה שיבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. כשאחשוורוש רואה את זה, ומבין את הסכנה, אז הוא יורד לבונקר, מסתגר בחצר גינת ביתן המלך, אף אחד לא יכול להיכנס לשם, ואולי בגלל זה הוא מגדל את המן. הוא צריך מישהו שינהל את הממלכה, כן? הוא לא יוצא, הוא לא מראה את הפרצוף שלו. הוא צריך מישהו שינהל את הממלכה. ובגלל זה הוא מגדל את המן. אחר הדברים האלה, אחרי אותו ניסיון התנגשות, גידל למלך אחשוורוש את המן. מדובר פה אמנם גם בחמש שנים, אבל גם ראיתי שמתארים את זה שיש פה שלבים. גידל למלך אחשוורוש את המן, וינשאו, ויישם את כיסו מעל כל שרים ושריתו. זה אולי תהליך שלאט לאט המן מקבל יותר ויותר סמכויות, עד שהוא בפועל נעשה מי ששולט על כל הממלכה, במקום אחשוורוש. זה הסבר אחד לדברים. אבל שוב, מדובר על הפרש זמנים די גדול, וכמו שראינו גם בדף הקודם הבאתי את הדברים, לגבי הקשר בין פרק ב' לפרק ג', וגם כאן רש"י מתחיל את זה ככה, שאולי בעל המגילה בא להגיד לנו משהו אחר. תראו ברש"י, במקור ראשון, בדף השני, כן, בדף גזירת המן.
אחר הדברים האלה שנבראת רפואה זו להיות לתשועה לישראל, גידל המלך את המן, שהקדוש ברוך הוא בורא רפואה למכתן של ישראל קודם שהביא המכה עליהם. אז בעל המגילה מספר לנו את הדברים בצורה כזאת, לא בשביל לספר על הפוליטיקה של מה קורה אצל פרעה ומה המצב שלו בסקרים או במדד האמון של העם, או מה האיומים על אחשוורוש, אלא זה בא לספר לנו במהלך המגילה, שאחרי שהקדוש ברוך הוא סידר את כל מה שצריך בשביל להתמודד עם גזרת המן, רק אז מגיעה גזרת המן. עכשיו המן נכנס לתמונה ועכשיו מתחיל הסיפור. רק אחרי שהקדוש ברוך הוא הניח את כל מה שנצריך בשביל הגאולה. זה השלב הראשון. עכשיו באמת לשאלה למה מרדכי לא קורא ומשתחווה לאמן. אז אני רוצה קודם להזכיר שני הסברים שאני פחות אלך איתם, ואחרי זה להתמקד בכיוון אחר. יש הסבר אחד, יש כאלה שלוקחים את זה למישור הלאומי, מאבק לאומי בין עם ישראל לעמלק. כן? יש מדרש שאומר, אני חושב שאולי באחד תרגומים פה אפילו, שהחכמים שבאותו הדור הייתה להם תרומת על מרדכי, אתה מסבך את כולנו, אתה מסכן את כל היהודים, למה אתה לא משתחווה? זאת אומרת, מה פתאום שאני אשתחווה לאמן? הם אמרו לו, אביך יעקב לא השתחווה לאסב? נכון? והשתחו ארצה 7 פעמים, עד גיסו עד אחיו? אז מה? אז תשתחווה, זה שר, זה לא, זה עבודה זרה. אז הוא אמר להם, כן, אבל אני איש ימיני, אני מזרעו של בנימין, שעוד לא נולד כשיעקב השתחווה לאסב. אני לא הייתי חלק מזה, נכון. בנימין לא היה חלק מזה, בנימין נולד בארץ ישראל. ההתנהגות הזאת של השתחוויה לאסב, זאת התנהגות גלותית, התנהגות כנועה. בדרך אגב, יש מדרשים, רמב"ן בתחילת וישלח, תראו שיש שם תוכחה ליעקב על ההתרפסות שלו כביכול כלפי אסב, שלא הייתה צריכה להיות. אז מרדכי מגלה פה זקיפות קומה לאומית מול המן, ולא מוכן להשפיל את עצמו ולהשפיל את עם ישראל, בשם עם ישראל, מול המן. השאלה אם זה חכם להתנהג ככה במקום כזה, שאתה לא בעל הבית, אתה נמצא בממלכה אחרת. אנחנו יודעים שגם יעקב, בניגוד לאברהם, שכשקדוש ברוך הוא שינה את שמו מאברהם לאברהם, אז אסור לקרוא לאברהם יותר אברהם, כן, כתוב שכל הקורא לאברהם אברהם עובר בעשה. אצל יעקב, גם שהוא אמר לא יקרא שמך עוד יעקב כי ישראל יש מך, הוא ממשיך לקרוא לו אחרי זה יעקב, לפעמים יעקב ולפעמים ישראל, התורה קוראת לו לפעמים יעקב ולפעמים ישראל. וזה אומר שההנהגה של יעקב צריכה להתאים את עצמה לסיטואציה. יש מצבים שאנחנו יכולים לנהוג כישראל בשררה, יש מצבים שאנחנו צריכים לנהוג כיעקב, יותר שתופס בעקב, יותר שקצת משפיל את עצמו אולי, מוריד את עצמו קצת ויודע למצוא את הדרכים דווקא מלמטה, לבוא מלמטה. אז כאן זאת שאלה אם באמת זה נכון במצב הזה לבוא ולהטריס כביכול בצד הלאומי, בסיטואציה כזאת. זה כיוון אחד. יש עוד כיוון שאלמלא חז"ל היו אומרים אותו, לא היינו מעיזים להגיד אותו. יש לו ביטוי בגמרא במגילה, גם לא הבאתי אותו כאן וגם בתרגום שני. תרגום שני זה אולי משהו מתקופת הגאונים. שאומר שיש פה מאבק אישי בין מרדכי והמן. מה מאבק אישי? הסיפור הוא כזה. שמרדכי והמן היו שניהם מצביעים של המלך אחשוורוש, שניהם, לא יודע, גנרלים. והוא שלח אותם לקרב, אולי אותו קרב שדיברנו עליו קודם. הם שניהם, כל אחד, לא יודע, אלוף פיקוד, אוגדונר, או מפקד חטיבה, לא יודע בדיוק משהו כזה. כל אחד מגיע עם הכוחות שלו, והחשבורוש נותן להם תקציב, כל אחד לאוכל, לחיילים שלו, לכוחות שלו. והמן מתנהל בחוסר אחריות, ואחרי כמה ימים נגמר כל התקציב,
ומרדכי מתנהל באחריות ויש לו מספיק. ואז המן תקוע, אין לו מה לעשות עם החיים שלו, והוא מבקש מרדכי שיחלוק איתו מהספקה שלו. מרדכי אומר לו, אני צריך עכשיו לחלוק איתך שאתה היית חסר אחריות? אז הוא אמר לו, אני אחזיר לך בריבית, אני אחזיר לך בריבית דריבית. הוא אומר, אסור לנו לקחת ריבית, לא רוצה. אז המן אומר לו, אז מה אני יכול לעשות? אז מרדכי אומר לו, תחתום לי שאתה עבד שלי. אתה תהיה עבד שלי. אז זה מזכיר לנו, מישהו שרוצה אוכל ומחתימים אותו על שהוא מאבד את המעמד שלו. יעקב ועשיו, מכירת הבכורה, נכון? ועשיו, הנה אנחנו הולך למות, למה זה? אז הנה, המשך של יעקב ועשיו, מרדכי והמן. והמן מאז, פעם בשבוע מגיע ומשרת את מרדכי. הוא עבד שלו. וגם כשהמן גדל והופך להיות מעל כל השרים, הוא אומר למרדכי, רגע, זהו, נגמר, אני כבר השר הכי בכיר. מה זאת אומרת נגמר? לא נגמר, אתה חתום. אתה עבד שלי, לא הלך לשום מקום. ממשיך להכריח אותו להגיע אליו כל שבוע ולשרת אותו. וכמובן, שהמן הולך, מרדכי לא קורא ומשתחווה לו, מה פתאום? אני משתחווה להמן, הוא העבד שלי. קצת תמוע, קשה לי להבין, זאת אומרת, זה מופיע בחז"ל, לא הייתי מעז להגיד כזה דבר, אם חז"ל לא היו אומרים את זה. קצת קשה להבין איך מרדכי, על דבר כזה, לוקח את כל עם ישראל להרפתקה כזאת. יש כאלה שתולים, לוקחים את זה עוד צעד קדימה, כמו שמרדכי בהתחלה, הוא לא ידע שזה יהפוך להיות גזרה על כל היהודים, ראה בזה מאבק אישי. שהמן לקח את זה גזרה על כל היהודים, אז מרדכי מתעשת ובאמת מעביר את המאבק למאבק שהוא לא במישור אישי, אלא הוא במישור לאומי, ואנחנו נראה את זה גם בהמשך. אולי כמו יש כאלה שמסבירים גם קצת את העניין של משה רבנו ככה, בנות יתרו אומרות איש מצרי, צילנו מיד הרועים, הוא מתערה, משה מתערה במעמד המלוכה כביכול בבית פרעה, והופך להיות כביכול חלק מהם, עד שהוא יום אחד רואה בסבלות אחיו ואומר אני צריך לצאת פה מהמסלול הקידום האישי שלי להתחיל להיות חלק, לעבוד בשליחות למען העם שלי, אפילו הרצל, אולי במידה מסוימת, וגם סיפור כזה להבדיל. אבל גם כאן, במגילה אין לנו שום רמז לזה. במגילה, העניין שבא לידי ביטוי כאן, זה שמרדכי מסביר טוב מאוד למה הוא לא משתחווה לאמן. נכון, ויאמרו עבדי למלך משר מלך מרדכי, מדוע אתה עוברת מצד המלך? ויהי כאמרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם, ויגידו לו המן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. למה אני לא משתחווה? כי אני יהודי וכי יהודי אסור לי להשתחוות. זאת הסיבה. וכמובן, זה גם אומר שהמן, בצדק במידה מסוימת אומר, זה לא עניין אישי מול מרדכי, אין לי פה שום עניין אישי מול מרדכי, זה בעיה שלי עם כל היהודים. זה אמירה של היהודים נגד מה שהמלך אמר, נכון? כלפיי. דתיהם שונים כל העם, דתי המלך אינם עושים, בדיוק זה, מרדכי מוכיח. ותראו שחזל גם, לפני שאני אראה רגע, נראה את אבן עזרא ואת רש"י, תראו שחז"ל באמת שמים את העניין במקום הזה. במקור 3, במדרש רבה, כתוב ככה, ויהי כדברה אל יוסף, אצל אשת פוטיפר, כן? שמנסה לפתות את יוסף לעבירה, רבי יהודן בשם רבי בנימין בר לוי, בני רחל, הוא אומר ככה, בני רחל, ניסן שווה וגדולתן שווה, סליחה. ניסן לא מלשון נס, אלא מלשון ניסיון. הניסיון שלהם היה שווה והגדולה שלהם שווה. והוא משווה כאן את יוסף ואת מרדכי. כן, הם שניהם בני רחל. יוסף הוא בן רחל, מרדכי הוא איש ימיני, יושבת בנימין. ניסן שווה, הניסיון שלהם שווה, והיא כדברה אל יוסף יום-יום, והיא כאומרם אליו יום-יום. כן, אצל יוסף.
אשת פוטיפר מדברת אליו יום יום ואומרת לו שכבה עימי, ואצל מרדכי קומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם, נכון? כל יום. אז יש פה משני הצדים לחץ יום יומי לעבור את העבירה, זה ניסיון גדול. ולא שמע אליה ולא שמע עליהם, כמו שיוסף לא שומע לאשת פוטיפר ומסרב יום אחרי יום, גם מרדכי עומד יום אחרי יום, יש פה לחצים, יש פה פיתויים, יש פה הרבה מאוד, יש פה קושי יומיומי, ושניהם עומדים בניסיון. גדולתן כן. נכון, נכון. נכון, שם זה היה כל יום ויום, אבל כאן אנחנו מדברים על עצם הניסיון, עצם ה... שהמן עובר שם יום-יום, וכל עבדי המלך אומרים לו, נו, כל יום יש את הסיטואציה הזאת. מה קורה? עוד פעם אתה לא משתחווה. כן? זה לחץ יומיומי שיש כאן, בדיוק כמו הסיטואציה של, של יוסף. ומצד שני גדולתן שווה, ויעשר פורא את הבתו, ויעשר המלך את הבתו. אשר העביר מרדכי, ויתנה למרדכי, כן? אשר העביר מאמן ויתנה למרדכי. וילבש אותו בגדי שש, ויעשר רביד הזהב על צווארו אצל יוסף. מרדכי יצא מפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור ועשרת זהב. והרכב אותו במרכבת המשנה אצל יוסף, אצל מרדכי, והרכיבו על הסוס ברחוב העיר. אצל יוסף ויקראו לפניו אברך, אצל מרדכי ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש. אז שניהם עומדים פה במבחן, ושניהם זוכים בסוף לגדולה. מסלול מאוד דומה. וזה מה שמראה לנו, שהעניין של מרדכי הוא לא עניין אישי, אולי אפילו לא עניין לאומי, הוא עניין של ניסיון דתי, של עמידה בניסיון, של עבירה חמורה, שיש עליך לחץ יומיומי לעבור עליה, ואתה הולך לשלם מחיר גדול עליה, ואתה עומד בניסיון. בדיוק כמו יוסף, שם זה גילוי עריות, נכון? ולא מנע ממני מאומה כי מותח באשרת אשתו. וכאן אצל מרדכי זה כנראה איזשהו צד של עבודה זרה. וגם ראיתי עכשיו בדת מקרא הוא ציין. אנחנו תמיד מדברים על, אמרנו, כן משתחווים לאנשים בעלי שררה. לא, זה לא נקרא עבודה זרה. אבל כאן המלך מצווה, או כל עבדי המלך, קוראים ומשתחווים לאמן. מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. זה שונה מלהשתחוות. לכרוע ולהשתחוות זה משהו עם אלמנט דתי, עם סממן דתי. מה יש בהשתחוויה הזאת לאמן שהופך את זה להשתחוויה לבעלת משמעות דתית, ולא רק משמעות של שר בכיר בעל מעמד? אז בואו נראה. תראו רגע ברש"י. אולי רגע, אני אתחיל רגע עם אבן עזרא, כן? ושוב, גם מרדכי לא היה מסכן את כל עם ישראל על איזשהו עניין אישי, וכמו שאמרנו, גם עניין לאומי קשה להגיד שיש איזשהו עניין להיכנס לאימות כזה ולסכנה כזאת. אבל אם מדובר על יהרג ואל יעבור, על איסור עבודה זרה, אז אין ברירה. בואו נתחיל רגע באבן עזרא. אבן עזרא אומר, במקור שתיים, בהתחלה הוא מתחיל אחר הדברים האלה, זה אחר חמש שנים, כי אנחנו יודעים שזה כבר, הרי מכאן מתחיל הסיפור של הגזרה והמשנה של אסתר, וזה בשנת 12 למלכותו של אחשוורוש, והוא נשא את אסתר בשנת 7. יכרע וישתחווה, כן, מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, אומר אבן עזרא, ידועים ונכון מה שדרשו רבותינו זכרונם לברכה, כי צורת צלם ועבודה זרה יהיו בבגדיו או על מצנפתו. למה מרדכי לא קורא משתחווה לאמן? כי אמן הולך עם איזושהי צורה של צלם, תלויה לו, בבגד, על המצנפת או משהו כזה. הולך עם איזה צלב גדול כזה, כמו... כן? או, לא יודע, משהו גדול כזה על הבגדים. וההשתחוויה היא כלפי, כבכל כלפי הדבר הזה. צריך להבין, זה לא סתם איזשהו סמל או סממן, שיכול להגיד, טוב, ההשתחווה היא כלפיו כשר, נכון שהוא נוסע עליו איזה סמל דתי, אבל זה לא המעמד שלו ולא לזה אני משתחווה. כנראה שאם המן הולך עם הסמל הזה, אז הוא רואה את עצמו כמייצג את זה, ואנחנו יודעים שזה היה קיים בתרבויות מסוימות, אפילו מבחינה מסוימת עד היום במקומות מסוימים, שכביכול, שכביכול, הנסיעה של אותו
פסל, אותו צלם, בא להגיד, השר הזה, המושל הזה, האדם הזה, בעל הכוח, הוא מקבל את כוחו מאותו אל. הוא נציגו עלי אדמות, הוא נושא את כוחו. ובעצם זה שהוא מייצג את הכוח של אותו אל בעולם, שאתה משתחווה לו, ושאומרים לך שאתה צריך להשתחוות לו, זה בעצם להשתחוות לאותו אל. זה בעצם מה שזה אומר. אנחנו רואים אותו כדמות דתית, אז זה לא משנה אם הוא כהן דת, או שהוא ראש מפלגה דתית. נקרא לזה ככה, סליחה, ביום הזה. זה לא משנה. הוא נושא בתפקידו בשם האל הזה. הוא נושא את שמו. והוא הולך עם הצלם הזה, והקריאה וההשתחוויה היא בעצם הכרה באותו אל ובאותו כוח. זה לא השתחוויה לסררה, לזה שהמן התמנה להיות שר מסוים. זה השתחוויה לאל שאותו הוא מייצג ואת כוחו הוא נושא בשמו הוא פועל. ולכן הוא לא... אי אפשר להשתחוות, זה ממש עבודה זרה. כן, יש כאן שאלה שאבן עזרא מעלה. על פסוק ד' הוא כותב, הרי עבדי המלך, בשער מהר שואלים אותו, מדוע אתה עובר מצדת המלך? והוא אומר, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. אומר אבן עזרא, כי יגיד להם אשר הוא יהודי, כי הוא אסור לו. אסור לו להשתחוות. והנה יש לשאול, למה הכניס מרדכי עצמו בסכנה, גם הכניס כל ישראל? היה רואי שידבר לאסתר ותסירנו משער המלך ולא יכניס את המן, אחר שראה שהשעה משחקת לו. אז בסדר, נכון, אסור לך להשתחוות לאמן, אבל למה אתה מכניס לעצמך לסיטואציה בכלל? למה אתה צריך להיות שם? תבקש שיציבו אותך באיזה מקום אחר, תבקש להתמנות לאיזה תפקיד אחר, שלא תתקל באמן, ותפתור את הבעיה. אף אחד לא מבקש בכלל להשתחוות, לא ברור, זה אסור, אבל למה אתה צריך בכלל להיכנס לסיטואציה? אז אומר האבן עזרא והתשובה, כי לא יוכל אסור משאר המלך, כי אם יסור בלא מצוות המלך, דמו בראשו. מרדכי הוא גם אדם מאוד בכיר. אז תחשבו ששר בקבינט אומר, אני מבקש שתמנה אותי לפקיד במשרד מס הכנסה ברחובות, בסניף ברחובות, כן? מה, ברור שעומד פה איזה משהו, כן? מה פתאום אתה מבקש לרד מהמשרה הבחירה שלך בשער המלך, שיציב אותך באיזשהו מקום אחר. אז מרדכי פה, הוא אין לו שום דרך החוצה מהסיטואציה הזאת. הוא, בתפקיד הבכיר שלו, נפגש עם המן על בסיס יומיומי. אין דרך לברוח מזה. וגם הבריחה מזה תסבך אותו בדיוק כמו שהיא ההשתחוויה שלו. עכשיו, יכול להיות, גם ראיתי כאלה שאומרים, שהוא מנסה להתחמק כל פעם שהוא רואה את המן מגיע, אז הוא בדיוק הולך לשירותים, הוא הולך לקחת איזה משהו, הוא הולך מאחורי האנשים. הוא מנסה לא להיכנס לסיטואציה, כן? העובדה היא, כן, אפשר לשאול פה, האם מרדכי בכוונה מטריס בזה, או שמנסה להתחמק מזה? שימו לב שהמן מההתחלה לא שם לב לזה. הרי בהתחלה כל הדין ודברים מתנהלים בין עבדי המלך למרדכי. נכון? הם כנראה שמים לב שמרדכי כל הזמן מתחמק, כן? ואומרים לו, מדוע אתה עובר את מצד המלך? הוא אמר יום ויום, לא שמע להם. ויגידו לאמן, אז הם אומרים לאמן, ואז פתאום אמן, ויער אמן, כן, מרדכי קורא משך בלות. זה אחרי שהם כאומרם אליו יום ויום, זאת אומרת, עברו הרבה ימים והם דיברו איתו והכל, כל זה מתרחש בלי שאמן יודע. אמן לא שם לב. אולי הוא גם לא רוצה לשים לב. אמן לא רוצה גם לעשות בלגן, לא רוצה להיכנס לעימות עם מרדכי, מרדכי לא רוצה להיכנס עם מרדכי, שניהם נוח להם בסיטואציה, אתם יודעים, עד שזה מתפוצץ בתקשורת, ואז מה לעשות? חייבים להתעמת. אז אמן רק יודע על זה אחר כך, או שחייב לטפל בזה אחר כך, אבל ברגע שהוא מתחיל לטפל בזה, אז הוא מטפל בזה, אבל היה פה ניסיון להימנע ממנו. טוב, יש עוד שני הסברים איזה עבודה זרה יש בו, יש פה, אנחנו בעזרת השם נמשיך אותם בשבוע הבא. תודה רבה. ערב טוב.